طب ما نسبحش. أمير أنا بצד שמאל, אנחנו צריכים לטפס לגובה. שמש דעתי עוד לקח, זה כבר בהפניית אף השנייה לעשות פאניק. אז רגע, רק אסף, רק המבנה שלנו מטפס גבוה? כשכרגע אנחנו מטפסים גבוה, כל הרביעייה. כי אני עוקב אחרי אחד, אני רואה מה הוא עושה פשוט. אז אנחנו טסים ממבנה להגנה רחב, מה שנקרא וול, חמישה מעל בין המטוסים, אנחנו נהיה בצד שמאל. שלוש. מטפסים לגובה 40. שמש מציע לטפס 45. אנחנו נטפס 45. אתה שומר גובה עכשיו? גובה 10? בטח לא, אני פשוט מטפס בחצי פלפל. שיטה באוויר. שלוש פנסים. ארבע. רגע, מה ארבע? פנסים. חשבתי שאני מספר שלוש. שיטה, דבר אמיר, אתה שלוש, אני ארבע. אוקיי, אני מתחיל. אחד ושתיים, אתם לא רוצים לפתוח? לפתוח לאן? ביניכם וימינה. עוד מעט, אנחנו לחץ. אם אנחנו נראה שכולם בצד ימין או שמאל, אנחנו נרצה לפנות ואז אנחנו לא נהיה בוול, אז את הוול אנחנו נפתח עוד רגע. שלוש וארבע, אם אנחנו לא אומרים, אתם לוקחים אלמנטים שמאליים ואנחנו ימניים ושמים אותם בצד שמאל אחרי הנעילה והשיגור. אז להיכנס ימינה כזה, אם אתה מדבר? סליחה, הכוונה תפתחו שמאלה. לפתוח שמאלה, אוקיי. כדי שאנחנו בינינו נתרחק ולא נתקרב. שלוש. ויפה, אתה הזוג הראשון, נכון? לא, אתה בזוג הראשון. דברו ביוג'ף. אמיר, אני מעליך. קצת עקפנו אותם, אסף. לא, ויפה, אנחנו לא מסודרים. צ'יטה, יוג'ף. שמש הקדמי ביותר גובה 45. אנחנו נגיע ל-45. שיטה מספר 3 במבנה השני. שיטה, תעבור ל-UHF. ב-UHF. כרגע אלמנטים קדמיים ימני מעט יותר גבוה. 252-700.
רוג'ר. כרגע שני אלמנטים קדמיים, 3 ו-4 אתם שמאלי, 1 ו-2 ימני. דדי פותח ימינה. אז זה מאחורה להתעלם. 3 ו-4 תפתחו ביניכם. 3 פותח. שלוש, תישאר בכיוון הזה, אני אקח שמאלה וימינה. מזכיר לכולם לטפס 45. שמש, אני מנסה אפילו 50, הם 45 לפנינו, שיהיה לנו קצת יתרון. להשאיר בכלל לדלק? מכלי דלק בפנייה, לא עכשיו. אחד אנחנו, זה שלוש, אנחנו קרובים יותר, שים לב. שמש, אתה לא רוצה פולניה בינינו? ארבע, אני לוקח את הקדמי, קח את האחורי, השמאלי. כן, אפשר. שמש, דדי? באתי. שימו את הצד ימין, לא שמש. נעשה בינינו פולניה, חיובי. פוק שלוש. פוק שלוש על השני. פתוח שמאלה אמרנו? פתוח שמאלה. שלושים מייל, בוא נתגונן. יצא. אמיר, אתה קרוב מדי, תתגונן. יצא, יצא. כנראה שיגרו עלינו, אני מתייחס. דדי מגע. 35 מייל. שמש שיגר. 30 מייל. שיגרת שמאלי או ימני? שיגרתי ימני כדאי. דדי שיגר כבר פונה לאחור. זורק דלק. שמש פנה לאחור מסורטן חם. גם דדי. לא פגענו. מיר, שים לב הגובה. מטפס. לא לצאת מהאזור. אמיר, אנחנו לוקחים עד גבול האזור ואז פונים חזרה. בסדר. אחד, נראה שהפלת אחד. יש אחרי אחד, אחרי שמש, יש גובה 35 מזנב, מי שיכול לעזור באמצע של העיגול על הקו. אמיר, בוא נלך לעזור, שמש תיקח אותו, תיקח אותו ימינה. קומיטינג לגרמפי בגובה 14. יש אחרי גובה 33 מסורטן חם, על הקו של העיגול. שלוש לוקח. אני פונה דרך צד ימין כדי לקרב אותו אליכם. יש עוד אחד יש עוד שניים שרודפים אחריכם. הוא יורד בגובה, למה? אני לא יודע.
אסף נעול על הרודף בגובה 35. תפסתי גובה 23, רודף. בורח לי. פוקס 3, גובה 27. אסף מתגונן. אחד, אתה הולך על אותו אחד. אחד שיגר על גובה 27. גרנפי מת. נו. אני הולך ליפול. תן לו זה. מי שיכול יש אחרי אחד גובה 20, כנראה יפיל אותי עוד רגע. ויף ספלאש, הפלתי אחד, בורח מהשני של הזנב שלי. פוקס 3, גובה 13. זה לא יותר מדי. אדומים 5, כחולים 3. שיטה, נראה לי שאתה יוצא מהעיגול. פאק יו, פלתי. אוקיי, בואו להביא את שף. ארבע, לקחת אותו גם? שנייה. ארבע אפיל. מעולה, מעולה. בוא נמשיך למרכז. חבר'ה, אתם שלושה נגד שתיים, צ'יטה אסור לך לחזור פנימה על פי החוקים. מי שגובה אחד, אנחנו באים לעזור. לי יש רק קצר. כדבר מביא את שף, יש לי שתי ארמרמים. לי יש אחד קצר. אוקיי, אני אתחיל העסקה ואתה תמשיך. לא נורא, בוא נראה אם הטיל שלך יפגע. לא. לא נראה לי. בעשה. אני רואה את הטיל עובר ממש לידו. לא מצליח לקבל נעילה, 40 מייל. אמיר, אני יורד נמוך. רוג'ר. אין לי כל כך דלק. הם גם נמוכים, שים לב. שניים על שניים, שיהיה בהצלחה. אסף, אם יש לך טילים, תפס לגובה. אין לי טילים, יש לי טיל קצר. עכשיו באפס אתה יכול להקליק על מישהו, לעשות F2, זה נותן מבט חיצוני שלו. אני נעול על הקדמי. כן. לקחתי אותו כבר. F3, F5, כל השאר. אסף, אתה ממשיך את הקדמי? שלילי, אני רק עם טיל קצר. קיבלתי, אני רואה לאחורי 17 מייל, פוקס 3. הצלחתם לנעול? חיובי. הם שניהם עליך. יאללה, בהצלחה להעמיד. טיל עליי, פוקס 3 נוסף. אמיר, תתגונן. לא לדבר, חבר'ה. אך! למה הטילים שלנו מחטיאים אותם? הם כבר בטרמינל.
אנחנו איטים מדי. אלוהים, איך הוא התכונן מהטיל של אמיר. באחד פגעתי לפחות? לא. איזה בושה. לא ברור איך הטיל פספס, להגיד לך את האמת. מדהים, אסף. לא פגע. לא פגע. פגע, הוא נזוק. תעשו לו F2, תראו אותו עם נזק חיצוני, את המטוס של ה-IAF. תן לו כמה שניות, תגמר לו הדלק. אני אומר, תתעלם ממנו ולך על השני. אה, לא, הוא עדיין... יאללה, גמר לו הדלק. הוא עדיין קרבי, כן. באסה. וואו. טוב, אסף. יופי, אסף. איזה אלוף. הוא לא יודע מה הוא עשה, אבל לא משנה. אסף, שש שלך, אלוהים, הוא צמוד אליך בשש. זהו, אחד על אחד, אסף, אחד על אחד. אתה עושה את זה. אסור לדבר. מנופקים! אומי קאד! חבר'ה, תעשו F2 חיצוני ו-F5, מבט חיצוני. מה, יש לו מחלד אלה? איזה מספריים, איזה מספריים! לא, לא! כובע! תן לו לחלוף, תן לו לחלוף, תעשה לו עכשיו, תן לו לחלוף! אה, עצים, אומי קאד! הוא מת, נו! הוא מת, הוא מת, הוא מת, הוא מת, הוא מת, ניצחנו! יש! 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 אסף מדהים, וואו, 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 איזה פוקס. שתי מנובקים. מה הפוקס? תראו אותו עושה גלגול ניצחון. הפוקס זה הטילים שלנו. חבל הזמן. ואפשר אותם עם עוד אחד? הטילים שלא פגעו. מדהים, מדהים. איך תנחת בבסיס של מישהו? אה, נכון, אתה צריך ללכת לנחות בבסיס שלהם עכשיו. די, עזוב, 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 עזוב